דבורה, אני מצפה לך. אתמול העברתי שמועה לאחד מבין מכרייך, כי הנה את מגיעה. הצפרדעים שבו הביתה, שקעו במסלול עמלן. גם הציפורים כבר חזרו, צפוף וחמים הטלטן. איגרתי תגיע אלייך ביום השלישי בקירוב. אני או מוטב שתבואי, שלך זבוב. I'm expecting you was saying yesterday to somebody you know that you were due. The frogs got home last week, are settled and at work, birds mostly back, the clover warm and thick. You'll get my letter by the 17th, reply, or better be with me. Yours, fly. B, I'm expecting you was saying yesterday to somebody you know that you were due. The frogs got home last week, are settled and at work, birds mostly back, the clover warm and thick. You'll get my letter by the 17th, reply, or better זקוב לוסי הקדישה 50 ויותר שנים לתרגום אמילי דיקנסון, ראו אור שני מבחרים מתרגומיה, וזה היה בעצם מפעל חייה. חיי ניצבו רובי טעון בפינות עד בו יומי, בא הבעלים זיהה ונשאני ממקומי, ואתה נידוד ביערות מלכות, ואתה נצוד אילות בר,
ובכל עת שאדבר בשמו ישיב מיד כל הר, ואת אחייך אור כוכביו בעמקים נוצץ, כמין פנים וזוביות שמלוא אושרן פורץ. ואת בליל כתום יום טוב אשמור ראש אדוני, טוב לי מרקות קרים ופוך לחלוק עם מי. לאויבו אני אויב נורא, איש לא יאור שנית, אם בו אנעץ עין רעה או בוהוני אשמית. גם אם אולי אחיה אחריו, עליו אחריי לחיות, כי לי רק כוח להרוג, למות אין בי כוחות. If I can stop one heart from breaking, I shall not leave in vain. If I is one life, the aching,
תודה רבה. טוב, שלום לכולם, ערב טוב. מתרגשת מאוד, מסונברת מאוד. נדבר על זה עוד מעט בהקשר של דיקנסון. אז כשהתקשרת אליי לפני איזה חודש, חודשיים, ורפי מתקשר אליו, כשהוא מתקשר אליי אני יודעת מראש שאני אגיד כן, בדרך כלל אני אומרת לא, יש לי ילדה קטנה ולא יוצאת הרבה מהבית בשנים האחרונות, אבל עם רפי זה יהיה כן. אז על מה הערב, רפי? על אמילי דיקנסון. והתפלאתי, אמרתי, אני לא החשודה המיידית בהקשר של אמילי דיקנסון, במיוחד כי יש משוררות, משוררים שאני מזמן פתחו לי את הדלת ונכנסתי הביתה וישבתי שם בבית שלהם וראיתי איך שמו את הווילונות ואיך ערכו את השולחן וכן, לאה גולדברג, דליה רביקוביץ', אי קאמינגס שאני מאוד אוהבת, אבל אמילי דיקנסון עוד לא הכניסה אותי הביתה, אני עוד מחוץ לבית, אולי כי לא כל כך קל להיכנס לבית. אז אמרתי, הייתי נורא בלחץ, כי מצד אחד אני צריכה להגיד כן, כי זה רפי, אני אוהבת את רפי, גם לנסוע עם רפי ככה בדרך ולדבר, ומצד שני, אבל מה, איך אני אכנס לבית? אז הלכתי אל הדף הריק, והסתובבתי ככה כמו איזה מין קבצנית מחוץ לבית של אמילי דיקנסון, וכתבתי. ולא התכוונתי להעתיק ממך, אבל אולי זה לא מקרי שאנחנו שתינו כתבנו פרגמנטים, אני קראתי לזה כמה הרהורים על אמילי דיקנסון, אולי זה לא מקרי כי אולי זו הדרך לבוא אל הבית שלה, כן, מפה ומפה, בגלל האושר שלה ובגלל החמקמקות שלה, שאני אדבר על זה, אז זה היה נורא יפה. ועוד דבר, אני מאוד ככה מצטערת לומר, שאני אני חפרפרת, אני הבאתי תרגום אחר של לילך לחמן, ולמעשה אני אקרא את ההרהורים, ותוך כדי אני אקרא גם שירים שלה בתרגום לילך לחמן, אז מעניין. לילך לחמן היא אגב אחת הקוראות המופלאות של אמילי דיקנסון, כן. אני הייתי תלמיד שלה באוניברסיטת חיפה, והיא לימדה דיקנסון, והיא לימדה קיץ, והיא לימדה טניסון, היא מורה מופלאה, וקוראת שירה מופלאה, ומבקרת מופלאה, וזה ספר חשוב, שירים ומכתבים, מבחר. בדיוק, אז זה ספר נפלא ממש, אחד היפים בספרייה שלי, הוא נקרא אולי הלב, כן, והוא כולל לא המון שירים, אבל גם המון שירים של מכתבים, והמון מכתבים, כן, וגם מאחרית הדבר מופלא, אז אני הסתמכתי על זה. כמה הרהורים על אמילי דיקנסון. אחד. יש, רגע, אני אגיד לכם מראש. יש 9. אחד. כל דור ודור ניסה לתפוס את אמילי דיקנסון. במהדורות הראשונות של ספריה שראו אור אחרי מותה, היא הייתה משוררת ויקטוריאנית. שכותבת שירים צלולים ופשוטים שעוסקים בעל זמני. בשנות ה-50 של המאה ה-20 היא הפכה משוררת מודרניסטית, ומחקר כפל הנפש שלה לצד התחביר השבור שינו כליל את פני השירה האמריקאית. בשנות ה-80, אני מדלגת פה ואני מניחה שלאורך כל השנים היו עוד ועוד פנים לדבר הזה, מחקרים חדשים התבוננו במכלול יצירתה של דיקנסון, השירים, המכתבים, המחברות, כן? וחשפו את הרדיקליות, אולי אפילו את הפוסט-מודרניזם של כתיבתה. גם אני עומדת לנסות לתפוס את אמילי, ואיך לנסות לתפוס דבר חמקמק כמו תודעה, וצלול כמו נשימה, ושסוע כמו הכרה. הרגשתי שסע בהכרה, כאילו המוח נבקע. ניסיתי לחבר תו, לתו, אך כלום לא נתאחה. המחשבה שלפני כיוונתי לצרף אל המחשבה שאחרי. החרצף פקעו צליליו כמו מתחים ארצה. אולי השיר מתאר את כאוס הנפש? אולי את השסע הנפער אל מול תהום הכתיבה? את רגע הפיצול הפנימי? כך או כך הוא מתאר את התחושה הפיזית שתוקפת אותי למקרא השירים.
הרצון למצוא תבנית, פשר, אל מול תשוקת הכניעה המוחלטת לשצף המתח. 2. גם את זה קשה לתפוס היום, כשהמילה פרטיות כבר נמחקה מכל מילון, שאמילי דיקנסון היא משוררת פרטית. לא רק בגלל שהיא כותבת בחדר, רכונה אל אור המנורה, לא רק בגלל שהיא לא מפרסמת את שיריה ורק כורכת אותם במחברות מעשה ידה, היא קוראת להן צרורות פרחים, עלי אגהה. היא פרטית בגלל שהיא חופשייה, אין איש איתה. יש לה רק את החירות לשחק כמו משוררת, כמו ילדה, עם התחביר, עם הדקדוק, עם הטון, עם ההיגיון. היא נשענת על המזמור הדתי, אבל היא לא שרה. היא מפרקת את השפה, מקודדת אותה, מחפשת את הסיסמה, וגם בלי סיסמה, חמושה בחרב המקף. נכנסת בעצמה לחדר המראות של הנשמה. אני ממש, הרבה פעמים שאני קוראת אותה, אתם מכירים את זה בשנות ה-80-90, היה את הכדורי דיסקו האלה במועדונים. כן, הכדורי מראות האלה. אז באמת הרבה פעמים שאני קוראת את השירים שלה, אני נזכרת בכדורי מראות המנצנצים והצבעוניים האלה. אני אקרא עוד פעם את השיר הזה, שאתה כבר קראת אותו. אני מאוד מזדהה איתו. אני אף אחת. מי אתה? גם אתה אף אחד? אם כך אנחנו זוג. אל תגלי. הם יתפקעו הרי. מה משמים להיות מישהו? מה פומבי כמו צפרדע לקרקר את שמך כל רגע לאור מול ביצה מפרגנת? 3. היא אף אחת, לכן היא כל אדם. 4. במכתביה לנמענים שונים ובאופן קבוע היא ממעיטה בערך עצמה. היא קוראת לעצמה דייזי, פרח השדה. חייה קטנים, זה ציטוטים מתוך המכתבים, זו שרק מייחלת למשימה לעשות משהו למען האהבה. אבל ההיעלמות, השוליות, ההימנעות, ההקטנה, הן אלו שמאפשרות לה, בתוך התרבות הוויקטוריאנית, את ההתרסה, את השאלה, את החקירה ואת הטלת הספק. היא עומדת בחושך כי היא יודעת שהאור הוא זה שמצמצם אותנו לתוך עיגול תחום, צהוב, בוהק, בוהק מדי. אני מרגישה את זה פיזית עכשיו. ממש. אני לא רואה אתכם, רק את בני שבילי פה. כשאת מתחילה לכתוב כאילו את עומדת תחת עושר האור הניגר ומתבוננים בך, כותבת, ניטל ממך גרעין היושרה. מעלת היחפנות עדיפה לי, היא כותבת לעורך תומאס היגינסון. המשורר הוא גנב, וכמו גנב היא יודעת, יפה לו יותר האפלה. 5. אולי בגלל האפלה אומרים עליה דברים. מתבודדת, משוגעת, גאונה, בורגנית, מהפכנית שסללה את הדרך לשירה הנשית. עיוורת, הייתה בעיה עם העיניים, אני כותבת פה סימן שאלה, לא יודעת. משתוקקת סדרתית. אנחנו מחפשים להצטמצם לתוך הסיפור שלה. אבל דיקנסון היא משוררת, ולכן היא גרה באפשרי. בית מואר יותר מפרוזה. ומנסה להחזיק ביד אחת את מה שאי אפשר להחזיק, ואי אפשר למלא, שהוא לא שימושי, כלי לשום דבר. להחזיק את המח המקמק שהוא שירה, שאינה מלמדת אותנו דבר, שאינה מוסרת לנו את עצמנו בחזרה. אני גרה באפשרי, בית מואר יותר מפרוזה, מוכפל בחלונות, נעלה בדלתות, חדריו כארזים שעין לא תחדור, גג תמיד מעליהם, קראי רקיע, אורחיו הלוך ואור, תחולתו פה, מלוא דלות ידי אפתח העדן לחפון. 6. אחד כוס קמח, חצי כוס חמאה, תרשמו, חצי כוס שמנת, אחד כף זנגוויל, אחד כפית סודה לשתייה, קורטוב מלח, ארבלי עם דבשה. מתכון ללחם זנגוויל,
מ-1871. היא אופה לחם, היא מכינה ריבה, היא חולקת מתכונים, היא מצרפת למכתבים פרחים מיובשים, צרצרים מתים, כן? ויקטוריאנית בכל אופן. קל לנו יותר, לי, יותר קל עם המכתבים שלה, כי הם מספרים סיפור לא סדור של תשוקה. היא מלאת ספקות ותחנונים. בשעה שהשירים שלה בנויים לתלפיות ביד חזקה, יש לה דפוס קבוע של בית, מקצב וחרוז, לצד הקיטוע, השיבוש, המקף. במכתבים היא רצה חסרת נשימה, לפעמים כמו נופלת ממש משורה לשורה. I should not dare to leave my friend because if he should die while I was gone and I too late should reach the heart that wanted me If I should disappoint the eyes that hunted so to see and could not bear to shut until they noticed me they noticed me If I should stab the patient faith So sure I'd come So sure I'd come It listening Went to sleep Telling my tardy name La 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 My heart would wish it broke before Since breaking then We're useless as next morning's sun La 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 la